שלום לכם, מדבר ג'וני ווקר. יש לי בלגן עם איזה בחור בגיל 23, 22. קוראים לו דניאל כהן מתל אביב. הוא כל הזמן היה פעם מעלה סרטונים בטיקטוק, מה אתם הייתם עושים, בכל מיני סרטונים שהוא היה עושה. הוא בחור לבן, כזה יש לו פנים של אשכנזי, רוסי, לא משנה מה. בקיצור, קוראים לו דניאל כהן מתל אביב. הוא סכסכן. הוא אוהב לסכסך, בלעשות דברים רעים לכיוון שלי, בלאיים על החיים שלי, בלאיים על המשפחה שלי. ואני יודע שיש גם נוער ששלח לו תמונות, איך שהבית שלי, איפה אני נמצא, איפה אני גר, הכל. הוא משתף פעולה עם הנוער. הוא רוצה שירצחו אותי גם בנהריה. בימי חמישי שאני הולך לקניות ולטיולים, הוא ידבר עם הנוער שיש בנהריה, שישימו לי קץ לחיים. אמרתי, אני לא מפחד מהדברים האלה. אתה יכול לאיים עליי כמה שאתה רוצה, הרבה כמוך מאיימים. רק כל הזמן יודעים רק לאיים. אבל לבוא להגיד לבן אדם בפנים, הם מפחדים כמו ברבזים. בקיצור, אני לא מפחד מאף אחד. אבל מי שפרסם עליי ועשה עליי פרסומת של טלפונים, שיש לי חנות טלפונים וטאבלטים ואקסבוקסים, והפיץ את הטלפון שלי, ונתן לכל העולם להתקשר אליי שיש לי חנות טלפונים, זה דניאל כהן מתל אביב. זה הבן אדם שעשה דברים רעים לכיוון שלי. הוא אוהב לסכסך, הוא אוהב לדאוג שבני אדם ימותו, ואם הם יקבלו איומים ודברים רעים, זה דניאל כהן מתל אביב. עכשיו, הוא התקשר אליי בפעם שנייה, הוא אמר לי, שמע, אני עכשיו הולך להפיץ דברים על ההורים שלך, דברים עליך, אתה תגמור את החיים, ההורים שלך יגמרו את החיים. אמרתי, תעשה מה שאתה רוצה, אין בעיה, לא מפריע לי. אנחנו לא בני אדם שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה תמשיך עם ההתנהגות שלך, אתה תגיע רחוק מאוד. עם כל האיומים האלה שאתה מאיים לרצוח אותי, אז כבר אם אתה רוצה לרצוח אותי, בוא תרצח אותי עכשיו. בוא תרצח אותי עכשיו, בוא תדבר. אני אשלח לך ילדים שבנהריה שירצחו אותך, אם אתה תיסע ברכבת לאיזה מקום, אני אדאג שיהרגו אותך, אם אני רואה אותך בנהריה עם הקסדה של האופנוע, אני שם לך אותה בראש. כל הזמן מנסה רק לאיים לי על החיים. ואני לא מתייחס אליו, הוא גם מתקשר אליי כל הזמן בוואטסאפ, ואני חוסם אותו. והוא מתקשר מאוד טלפונים אחרים, והוא רק מחפש אותי כל הזמן, הדניאל הכהן הזה. בסדר, אני לא מפחד מאף אחד. תראו איזה ידיים גדולות, אני לא מפחד מאף אחד. יש לי כוח בגוף. אבל למה אני צריך להוציא את הכוח שלי על, איך אומרים, צימוק? הוא בן אדם שאוהב לסכסך, הוא בן אדם שאוהב לעשות דברים רעים, הוא אוהב לקחת סרטונים של בני אדם, גם למשל אם אני עכשיו מסוכסך למשל עם הרם של למשל, הוא הולך מפיץ את זה בכפרים אחרים, מראה להם איך הבן אדם מתנהג, איך פה, איך שמה, דואג שבאמת יעשו לו כיפה אדומה כמו שצריך. דניאל כהן הסכסכן מתל אביב. מי שרואה את הסרטון הזה שיבין אם הוא רוצה להיות חבר של בן אדם ישר או בן אדם שאוהב לסכסך. דניאל כהן הוא סכסכן גדול מאוד. הוא היה מסכסך אותי בהרבה דברים בחיים. פעם ראשונה שהוא התקשר אליי, הוא התקשר אליי בצורה טובה, ואחר כך התקשר בצורה רעה. הוא סכסך אותי עם איזה בחור שיש לו ילד שהוא רצה טלפון, ואמרתי לו, אותו בחור, אין לי טלפון לתת לאותו ילד שלך, אני לא יודע מי אתה, מה אתה, התחיל לי שם ביקוח, בלגנים, עניינים, איומים. הגעתי למסקנה שהבנתי שהבן אדם דניאל כהן הזה יודע רק לסכסך, לעשות דברים רעים. עכשיו הוא מאיים על החיים שלי. הוא מאיים על המגורים שלי, איפה אני גר. ילדים שנמצאים בקרבת מקום שלו, מורידים דברים דרך האינטרנט ושולחים לו תמורת כסף. אתה רוצה דברים על ג'וני ווקר? תשלם לי ככה וככה, תקבל נתונים על ג'וני ווקר. יש מלא ילדים שהם מלשנים, ילדים מלא שהם שוטרים,
שהם יודעים לעשות דברים רעים לבני אדם. אין מה לעשות. אז וואלה, אני לא מתייחס לזה. אבל אם הוא חושב שהוא באמת גבר ויכול לבוא להתעסק איתי, שיבוא עכשיו. ולא שכל רגע הוא יתקשר אליי בוואטסאפ ויתחיל לאיים עליי. כל פעם מאיים לי על החיים, או שהוא ידקור אותי, שהוא ירצח אותי, שהוא יירה בי, שהוא יעשה דברים רעים. אני לא מפחד מאנשים כאלה. באמת שלא מפחד מהם. אתה יודע, אמרתי לו בפרצוף, אתה יודע כמה כמוך איימו לי על החיים, ואני, וואלה, לא מפחד מהם. רק מי שיודע לדבר כמו איזה זונה, שידבר הרבה, זה בריא, זה טוב. אני לא מתרגש מהדברים האלה. אבל אם הוא גבר ויכול לבוא להגיד לי בפנים כל דבר, וואלה, הייתי אומר, וואלה, אתה באמת גבר. אבל אני לא יודע אם הוא יחזיק מעמד לידי. אני 2 מטר וקצת, ואם אני דופק לו איזה רסיה, הבן אדם מתחיל להסתובב כמו קרוסלה. חבל עליו. אני לא בן אדם שמתעסקים איתי. הבנת? מי שהיה הרבה במקומות לא טובים, עדיף לא להתעסק איתי. אבל אם אתה כל כך רוצה להתעסק איתי ולאיים לי על החיים, דניאל כהן מתל אביב הסכסכן, אז תמשיך ככה. אתה מתקשר אליי, מאיים לי על החיים, מסכסך ביני, בין כל מיני אנשים שאני לא מכיר, ואתה מפחד להתמודד מולי, הסכסכן. דניאל כהן הסכסכן הפפפמי הזה. זה צריך מזמן להעיף אותו מתל אביב, דניאל כהן הזה. יש לו פנים, תראו איזה לייזר יש לי בצבע ירוק. מישהו רוצה לקנות אותו? מישהו רוצה לקנות את הלייזר היפה, הירוק הגדול הזה? הוא היה מעלה פעם סרטונים בטיקטוק, היה מעלה כל מיני דברים על בני אדם, שהיה להם ויכוח בכביש, מה אתם הייתם עושים בקטע כזה, תנו לי את התגובה. זה הבחור שמאיים לי על החיים, ורוצה לרצוח את ג'וני ווקר פפפם. רוצה לשלוח על הילדים מנהריה שירצחו אותי. אמרתי, יאללה בסדר, שיבואו קודם כל הילדים האלה לנסות לרצוח אותי. הבעיה היא שהם לא יחזרו הביתה. אני לא בן אדם שמתעסקים איתי. אם הוא חושב לשלוח על הילדים מהעיר תמורת כסף שירצחו אותי, אז קדימה. הם אמרו לו, הילדים, תשלם לנו כסף, נדאג לך שנרצח לך את ג'וני ווקר. אמרתי, וואלה, בסדר. וואלה, אתם כל כך שחקים אותה עבריינים. אין בעיה, בשביל כסף אתם עושים את זה? איזה דור יש היום, גועל נפש. לאיים לי על החיים, עלק. ממש מגעיל. כיף לו עם זה, שימשיך. כל התמונות שהייתי מפרסם ביוטיוב, היום אני יודע שיש הרבה נוער שלוקח את התמונות האלה, מכניס את התמונות האלה לאוליפנס. זה אתר גם כן. הכל תמורת כסף, הכל מחירות. מי שרוצה סרטון של ג'וני ווקר, גוני ווקר, מוכרים לו ככה, הוא מוכר להם דברים, זה מוכר ככה דברים, עושים עליו קופה על ג'וני ווקר פפפא מאחורי הגב. אבל גם לזה לא מפריע לי. אבל מה שכן מפריע לי, שמאיימים לי על החיים, אבל לא יכולים לבוא להגיד לי את זה בפנים. רק אחרי מסך מקלדת כל הזמן. איזה נור יש היום ואיזה דניאל יש היום. דניאל כהן מתל אביב. נמאס לי ממנו. נמאס לי מכל הדברים הרעים האלה. כל הזמן הוא מחפש רק לעשות לי רע. רק איומים, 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 איומים. אם זה עליי או על משפחתי. עכשיו הוא הולך להפיץ את הטלפון שלי, וגם של כל המשפחה שלי, אני לא יודע מאיפה הוא משיג טלפונים, מי נותן לו את זה. אני לא יודע מה הוא רוצה מהחיים שלי בכלל, אם הוא רוצה כל כך לרצוח אותי, שירצח אותי כבר עכשיו עם כל היומים שהוא מאיים עליי, הדניאל כהן הזה. הוא כל הזמן מאיים לרצוח אותי, כל הזמן מאיים לרצוח אותי, לא משנה איפה, הוא אומר לי אתה תקבל את ההפתעה בדיוק איפה שצריך. לא משנה איפה תהיה. אמרתי לו, וואלה, אני לא מפחד מאף אחד, יש אלוהים בשמיים. ממנו אני מפחד, אבל מכולם אני לא מפחד. זהו, דניאל כהן מתל אביב, זה שעשה עליי פרסומת בפייסבוק, ופרסם עליי את העניין של הטלפונים, באקסבוקסים, בכל זה, זה דניאל כהן מתל אביב, הסכסכן הזה. תשימו טוב טוב לב לבן אדם הזה, הוא היה פעם בטיקטוק נמצא, והוא חם על גוני ווקר, פפפם. דניאל כהן מתל אביב, פפפפפם.